הנה היא יורדת פה. יש המצלמה העליונה. במצלמה העליונה אתה לא רואה את הקטע הזה. אתה רואה אותה יורדת, כן. כן, רואים אותה. לא יודע, זה לא הסתכל. הנה. לא, אבל הוא אמר שירדה ברגל, אני לא בעיה. רוצים לראות מהכיתה. היא מחוסן? ויצמן? מי אמר את זה? הוא אומר ירוקה. לא דיברתי על מי שהשומר, לא יגיד, לא יודע, אתה רואה איך שהוא מתרחק ממנה? הנה, תעודת זהות ירוקה, חבר'ה, הם צודקים. אוקיי, הנה, תראה מוציאה. היא מוציאה את הסכין מהתיק? כן. כן, מהתיק. היא מה שמה וזכרה.